שמלווים אותי כל כך הרבה שנים. הפרס הזה, המתנה הזאת, שבאה קצת בהפתעה. עודדת אותי, באה ככה ברגע כזה שנתן לי כוח ואמונה להמשיך. אני רוצה להגיד תודה גם התו השמיני, החברה שליוותה אותי באלבום הראשון. אני רוצה להגיד תודה לאלון חלמיש, האיש השותף שלי. אנחנו עברנו כמשפחה תקופה לא פשוטה, אולי חלק מכם יודעים, הבת שלנו, הבכורה, רבקי, נפצעה באורך, ביום העצמאות, נכון, באורך אנוש, וניסי ניסים, חסדי שמיים ממש, היא חוזרת לעצמה, כן, היא התחילה לחזור לגן, ולדבר, ללכת. אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על הנס הזה שאנחנו בעינינו ראינו ממש, וכמובן לכם, כל כך הרבה אנשים שהיה אכפת והתפללו, ועם ישראל מבחינתי בכל אופן התגלה ככה בשיא תפארתו, שכל אחד אכפת וכואב וחושב. אני רוצה להודות כמובן גם לאשתי יעל שנמצאת פה, שלי, שלה. וזהו, תודה רבה לכם, שאלה לצאת.